מאיימות להחריף את המאבק. הדיווח של כתבתנו לידי חקר. אם האחיות לא יהיו, אז אנחנו נצטרך לשים אינפוזיה, וזה יהיה מאוד מסוכן. שביתת האחיות שנכנסה היום ליומה השמיני לא מצחיקה כאן אף אחד. פתרון המשבר לא נראה באופק, ובצהריים התקיימה הפגנה ברחבת בית החולים סורוקה בבאר שבע. אני אחות עם ותק של 30 שנה. בתפקיד שלי, היסוד שלי הוא, אני יכולה להציג את זה גם בפניכם, 3,000 שקל ועוד 3,000 על הוותק המקצועי שלי, זה הכל 6,000 שקלים. אני מאוד רוצה שזה ייגמר, שנחזור לעבוד בשגרה, אבל נפלנו בתקופה שכולם אטומים. אחרי 8 ימים בהם עובדים כאן במתכונת שבת, האחיות מבינות שפח השמן שלהן הולך ואוזל, וההחלטות צריכות להתקבל. אני מאמינה אם שום דבר לא יקרה תהיה החרפה, אבל אני מאוד לא רוצה לדבר על זה בפן הרגשי שלי. אנחנו מטפלים בחולים, אנחנו לא מטפלים במפעל. אנחנו מבקשים שהמדינה תכיר באמת כמה שווה אחות. אחות לא מוערכת, אנחנו אפילו לא מוגדרים כפרופסיה. בהפגנה היום השתתפו גם הסטודנטים לסיעוד באוניברסיטת בן גוריון. האחיות לעתיד מסתכלות על המציאות הקשה וזועקות לשינוי. הגיע הזמן לשפר את התנאים של האחיות מכל הבחינות, לא רק מבחינת השכר. כשמטופל בעצם שוכב במיטה ומבקש טיפול רפואי הכי בסיסי, הוא אומר כואב לי, ואין אחות שיכולה להתפנות אליו, אני חושבת שהמצב שלנו מאוד קשה. המקצוע לא כזה נוצץ, והממשלה והמדינה לא עושה אותו נוצץ, למרות שהמקצוע הזה חשוב לכולנו. מחר צפויה להתקיים פגישה נוספת בין נציגי האחיות לאוצר, ואם לא יקרה נס חנוכה ממש בקרוב, הבריאות של כולנו עלולה להיות בסכנה. אני מקווה שסוף סוף יימצא לזה פתרון. למה ברהט מתים